היי, זה יום הולדת של שר, ופה כל החבר'ה שלו מהכיתה. לא כולם. הנה, איפה שר? שר, תגיד לנו משהו, בוז'י, תגיד לנו משהו. מה אתה רוצה להגיד? כלום. איפה הוא? איפה חתן השמחה? איפה שהוא כאן? יש פה כל מיני ילדים שרצים, ויש עוד כל מיני ילדים שלא באו, שעדיין צריכים להגיע. ויש פה כל מיני הורים שיושבים ומסתכלים, שילדים שלהם יהיו בסדר. אז זהו, זה מה שקורה פה פחות או יותר. A ver, ¿dónde están todos? Ya están todos.